מה קורה כולם? בסרטון הנוכחי אנחנו נלמד איך אפשר לשלב בין פייפליינינג וגם input ו-output redirection, הכל במכה אחת. אני בטוח שאתם מצפים לזה מאז שהיום מתחיל. אני בטוח מצפה לזה, תראו מה קורה לי מחוץ לחלום. בואו נפתח את השל ונזכר שלכל פקודה יש שני ערוצי פלט. ערוץ פלט השגיאה שבאמצעותו הפקודה מדפיסה את כל השגיאות שלה, הוא גם נקרא ה-standard error, וערוץ הפלט הסטנדרטי שבאמצעותו הפקודה מדפיסה את כל ההודעות הרגילות שלה, שגם נקרא ה-standard output. בואו נשתמש בקט באופן שמפעיל את שני הערוצים הללו, מספק לה מצד אחד נתיב לא חוקי, למשל דוסטויבסקי בלי Y, ומצד שני נתיב חוקי, למשל מטמורפוסיס. אז הפקודה תדפיס הודעת שגיאה עבור הנתיב הלא חוקי, ותדפיס את התוכן של הקובץ שבנתיב החוקי. מגניב. בואו נזכר בסימן פייפ, שבאמצעותו אפשר לקחת את הפלט של הפקודה שלפניו, ולהעביר אותו בתור קלט לפקודה שאחריו, ונעביר את הפלט של הפקודה קט דוסטויבסקי ומטמורפוסיס, להיות הקלט של הפקודה WC, שסופרת את מספר השורות, מילים ותווים בקלט שלה. אם נלחץ על Enter, אז נראה שהודעת השקיעה מודפסת בכל מקרה, והתוכן היחיד שנספר הוא התוכן של הקובץ החוקי, לא כולל הודעת השקיעה. אז מסתבר שהפייפ תופס רק את ערוץ הפלט הסטנדרטי, בדיוק כמו חץ ושני חצים בלי האמפרסנד. ושכדי שהפייפ יתפוס גם את ערוץ השקיעה, אנחנו צריכים להעביר לו אמפרסנד, כמו קודם. אם אני נלחץ Enter עכשיו, אז WC תקבל גם את השגיאה וגם את הפלט, ונלחץ Enter ונראה, אכן כל הפלט נספר כולל השגיאה. מגניב. מה אם אנחנו רוצים להעביר ל-WC רק את ערוץ השגיאה? אז בואו נעביר את ערוץ הפלט הסטנדרטי של קט לדב נעל, שהוא כזכור פח ההשפעה של מערכת ההפעלה. שוב, אני מקיף את קט בסוגריים, וכך מעביר באמצעות חץ ימין היחיד את ערוץ הפלט הסטנדרטי שלו לדבנן שהוא פח השפע, ולאחר מכן אני משתמש בפייפ יחד עם אמפרסנד. אמפרסנד בדרך כלל תופס גם את ערוץ השגיאה וגם את ערוץ הפלט ביחד, אבל בגלל שכבר הפנינו את ערוץ הפלט הסטנדרטי למקום כלשהו, אז האמפרסנד יתפוס רק את ערוץ השגיאה, ולכן הפייפ יבצע העברה של הפלט, אבל רק פלט השגיאה, ל-WC. נלחץ על Enter ונקבל ש-WC קיבלה כקלט רק את השגיאה של קט, ולכן ספרה רק שורה אחת. מגניב. אז אפשר להכניס אפילו עוד סיבוכים, למשל אנחנו יכולים לבצע לפלט של WC redirection לאיזשהו קובץ, למשל הקובץ הלו. אז אם נלחץ על Enter עכשיו, אנחנו מצד אחד נעביר את הפלט של קט, את הפלט הסטנדרטי של קט, לדבנל, לפח ההשפעה, ולאחר מכן נעביר רק את ערוץ השגיאה של קט ל-WC, ולאחר מכן נעביר את ערוץ הפלט הסטנדרטי של WC ל-Hello, בגלל שאנחנו משתמשים פה בחצי ימין היחיד כזה. בואו נלחץ על Enter, ובואו נסתכל ב-Hello, אז אכן קיבלנו פה את מה שהיינו מצפים לקבל. עכשיו אפשר להכניס אפילו יותר סיבוכים, אפשר למשל להפנות את ערוץ הפלט הסטנדרטי של קט אל השל באמצעות הפניה לנתיב dev.tty שמייצג את השל, ואז להעביר רק את ערוץ השגיאה הסטנדרטי ל-WC, ואפשר גם להפנות את ערוץ הפלט הסטנדרטי של WC לאנשהו, למשל לדב נל כדי לזרוק אותו לפח, או לחילופין לדב.tty כדי להדפיס גם אותו למסך. אז בואו נפנה את שני הפלטים הסטנדרטיים לדב.tty, נלחץ על Enter, ואכן קיבלנו את שתי ההתפסות, גם של קט וגם של WC. מאוד מגניב. עכשיו גם לכל הדברים הללו אפשר להכניס סיבוכים, אפשר למשל לבצע עוד פייפ אחרי כל זה, או לבצע פייפ עם אמפרסנד לכל זה, כמובן אם מכניסים גם סוגרים. אז תתנסו בזה, זה כיף. ובואו נראה עכשיו איך אפשר להשתמש ב-input redirection יחד עם הכל. אז בואו נזכר ש... כשיש לנו פקודות שבדרך כלל מקבלות נתיב בתור קלט, אנחנו יכולים במקום להעביר להן נתיב, להעביר להן גם קובץ באמצעות input redirection. אז למשל WC יכולה לספור את מספר השורות, המילים והתווים בנתיב כלשהו, למשל במטמורפוסיס. אבל לחילופין, אנחנו יכולים להעביר לה
תוכן של קובץ באמצעות input redirection, כמו שעשיתי עכשיו, וכמו שאתם רואים, WC מדפיסה בדרך כלל את השם של הקובץ, אבל בגלל שהשתמשתי ב-input redirection, היא לא מודעת אפילו לזה שהיא קיבלה קובץ. מגניב. אז בואו נבצע output redirection, שוב לנגיד dev.tty, כדי להדפיס את כל זה, ולכל זה נבצע output redirection רק לערוץ השגיאה, לנגיד לקובץ hello, ונוסיף פה סימן קריאה כדי לדרוס את hello אם הוא מכיל משהו, ובואו נעבור עוד פעם על כל מה שהפקודה הזאת עושה. מצד אחד אנחנו מבצעים input redirection wc, אנחנו מעבירים ל-wc קובץ כלשהו, ולאחר מכן אנחנו מבצעים output redirection ל-wc, ל-dev.tty, שזה פשוט הנתיב שמייצג את השל, ולכן הפלט הסטנדרטי של WC יודפס על המסך, ולאחר מכן אנחנו מפנים את ערוץ השגיאה הסטנדרטי של WC ל-hello, יחד עם סימן קריאה, כלומר אם יש תוכן ב-hello, השל תדרוס אותו. בואו נלחץ על Enter, וקיבלנו את ערוץ הפלט הסטנדרטי של WC בשל, ובואו נסתכל ב-hello. הקובץ הלו ריק, בגלל שלא הייתה שגיאה בפקודה הקודמת, ולכן כשביצענו את הרדירקשן הזה יחד עם הדריסה, דרסנו את הלו עם תוכן ריק. מאוד מגניב. אז אפשר גם לבצע לכל זה פייפליינינג, אתם יכולים לדחוף פה פייפ באמצע, אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. אם יש לכם OCD, תנסו את כל הקומבינציות, זה יספק את הצרכים שלכם, ואם אין לכם OCD, תנסו את כל הקומבינציות בכל מקרה, כי זה מאוד שימושי ונוח. כמו שאתם רואים, אפשר בפקודה אחת לבצע בוכתה של דברים, אז כדאי לכם. מקווה שהחכמתם ונתראה בסרטונים.